בוקר אבו חשמילק לכולם, כאן ג'ונתן דושינסקי, a.k.a. הדוש, והיום אני על הקצה. בן אדם קבל הזמנה לקרוז של רופין, הורס את האננס, מה מביאים לו? סירת מחקר. זה ים! מה יש לחקור? מה זאת אומרת? את הים זה העתיד, של האנרגיה, של הכלכלה, של התזונה. זה העתיד של התואר לרפואה שלי. אם הים זה העתיד, שידברו איתי בעתיד. יאללה, אתה יכול לנתק אותי, חבר. רוצה לעזור רגע? תרפוא את יד! הדרך הכי טובה לעזור להם, זה לתת להם להתמודד לבד. דושינסקי, אולי רופין זה לא בשבילך, אבל אם אתם רוצים ללמוד יחד, לחקור יחד, ואפילו להתקדם ללימודי וטרינריה, רפואה ורוקחות, בואו ליום הפתוח בקמפוס מכמורת ב-20 במרס. קשית, מה עם מצבי ים? סליחה, בבקשה שיתפנקו.